אנחנו נהפוך למוסקטרים תכף ומיד. יקבל נכשל, מי שיצחק ילך לפגוש את המנהלת. או, אני בדרך, אני בא. או, בסדר, אני בא. אני רצה מהר ככל שאני יכולה. שלום תלמידים, החדשה שלכם מהיום. אם את מרגישה קצת עצובה וכל הזמן רק טעויות קורות, תדעי שיש בך כישרון המון, חיוך תצליחי לעלות אם רק תשתמשי קצת בחוש הדמיון, חוש ההומור שלך אדיר. את את חברייך מצחיקה בלי הפסקה, כי יש בך כישרון אדיר. השיר בעזרתו את ממריאה. טוב, נראה שנכון לעכשיו אני לא טובה בשום דבר. אז זה הדבר היחיד שאני טובה בו. אני יכולה לגרום לכולם לצחוק. יש לך דיחות כל כך טובות, איתך רק צוחקים, שמחים, מאושרים צריכים להיות לפחות, ובעזרת חיוך רחב את החיים כל כך נוהב. נהיה ראשונים ש... על החלל הולכים, על
אז בואו נטוס לחלל החיצון, כן זוהי תחושת ניצחון. נביא מתנות לכל החברים, כוכבים טנטנים מאירים. נביא מתנות לכל החברים, כוכבים טנטנים מאירים. ואולי עכשיו נוכל לעזור לך. תכבד האור ועל חום גופך תשמור, לידך זאב נמצא מקפץ על המיטה, אליך במלאך שוד הוא בלילה רק ירקוד. בוא נשיר שיר שיר שיר, ביי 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 ביי, את המוזיקה נגביר, ביי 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 ביי. בוא נשיר ככה את השיר, ונקפיץ את כל העיר. שקט האורות קבעו וכולם כאן נרקדו, כל ריקוד פשוט מושלם, הזאב לא מנומנם. כשכולם רוקדים יחדיו מחשבות עולות עכשיו, בוא נשיר שיר שיר שיר, ביי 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 ביי, את המוזיקה נגביר, ביי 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 ביי. בוא נשיר ככה את השיר, ונקפיץ ככה את העיר. שיר את השיר הצלם גדול, מהמיטה כאן לא תיפול, תסתובב כך בריקוד, זה יהיה כל כך חמוד, בשבילי ובשבילך זה יהיה כל כך נפלא. בוא נשיר שיר שיר שיר, עכשיו זה הגיע ואת הזמן הקסמים לא עוצרים, מה שנעים בליבי כך אנציח, הזיכרונות הטובים נשארים.
חיינו נבלה עם הקרובים בעבר ובהווה ובעתיד כיף גדול שלא נגמר מתנה מושלמת והחג הזה רק מתנות מוליד בכל שנה הפתעות מגיעות, הכוכבים בעיניי מהירים. כל יום בחיינו נבלה עם הקרובים, בעבר ובהווה ובעתיד. כיף גדול שלא נגמר, מתנה מושלמת, והחג הזה רק מתנות מוליד. חג מולד עומד בפתח ואני בביתי לבד ואת מי אזמין לחגוג כאן חוץ ממני אף אחד אשב לי איפה שאכפוץ אשחק במה שבא לי ואוכל לי ממתקים זה יום חג ויום שמחה לי שיחגוג שם
לחגוג כאן. משחקים, רוקדים, שמחים, שכל אחד מרבית ונחמד כאן את החג אז מרגישים. לא קוסם לך, אף אחד לא מתעניין בך. מעייף כל כך ומעניין כל כך, זה ברור. יופי זה כל הסיפור. כאן פעמים אני בוחרת ומיד נראית אחרת. זה הזמן להיראות יפה. סומק וטיפונת עודם, כבר אני יפה מקודם, ובסוף אני אהיה מלכה. לעולם לא תראו חתולי שאוכל לו בלי לחשוש, אם הוא לא מלוקק לגמרי מהזנב ועד הראש. אמא של החזירים אומרת לנגב רגליים, אומרת שהאף נקי אז יכולים לאכול פי שניים. צחצחו אתם שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד תזרח לה בשמחה. צחצחו היטב שיניים, מחצו תמיד ידיים, שמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. אתה עלול להיות חולה גם, זה חשוב כאן להדגיש, אם תזניח את החדר או תראה כיצד תרגיש. הילדים צריכים לדעת על הניקיון לשמור, להקפיד גם על הסדר, חשוב מאוד לזכור. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. ילדים אוהבים לשאול הרבה מאוד שאלות. השאלה שלי, מה עכשיו עליי לעשות? מאיפה באים השיעוקים בכלל? והאם ילכו? האם יש תרופה או שעבוד? איך שלא הופכים אותי? יש שיעוקים,
סוף לכל השיעוקים בכלל. כל מילה מתבלבלת, כל הזמן מגמגמת, מנסה הכל אבל עכשיו נלחמת. תעזרו לי בבקשה, תביאו לי תרופה, לסבול אני כבר לא יכולה. איך שלא הופכים אותי ישופים, זה מרגיש לא אמיתי, איך מפסיקים? האם יש סוף לכל השיעוקים בכלל? בכף ידך ומאיר כשמש זהובה, הבוקר הקיצי נראה מבטיח, ואתה רוצה לשיר אז בשמחה. תמיד תצליח וחברים אליך יצטרפו. כשדג הזהב יופיע, כל משאלותיך יתגשמו. אם תהיה ישר תמיד תצליח וחברים אליך יצטרפו. אוהבים אותם, הילדים גדלים והימים עוברים, כשהם פורסים כנפיים ועוזבים את הקן, את ביתם הם עוזבים ומתבגרים. לאן שרק יגיעו, הם תמיד חוזרים, גם אם זה רחוק וגם אם זה קרוב, יכירו את עצמם וגם יראו עולם, אך לביתם תמיד הם יחזרו. תפחדו לחוות ולהסתכל, המשפחה תמיד כאן בשבילכם, נהנה כל עוד אנחנו כאן יחדיו, ככה כיף לעולם לא מסתיים. לעולם לא מסתיים. נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה על המיקרופון.